בארצות הברית, אם אתה רוצה לקנות רכב, אתה הולך לסוכנות של מזדה, בודק מה המחיר. אתה הולך לסוכנות של פורד, בודק מה המחיר, והן ומת... מתחרות ביניהם. בישראל, גם מזדה וגם פורד ביצעו מיזוג הלכה למעשה, רק על השוק הישראלי, דרך קשר בלעדים, יבואן אחד. Mm -hmm. אז היבואנים הבלעדים שלנו הם לא רק בלעדים על יצרן בינלאומי אחד. הם יבואנים בלעדים ומרכזיים לכמה יצרנים בינלאומיים שבעולם הם מתחרים, אבל בישראל הם קושרים ידיים יחד כדי לעשוק אותנו. עכשיו, למה נתת ליבואן אחד להיות יצרן בלה... יבואן בלעדי של כמה יצרנים שאמורים להתחרות? זה אתה עשית את זה. למה הממונה מדינה... על ההגבלים העסקיים לא מתערב לדוגמה בדבר הזה? בטח שהוא מתערב לטובתם, <laughs> כי הוא עובד אצלהם. <laughs> עבד אצלהם לפני התפקיד, <laughs> ויעבוד אצלהם אחרי התפקיד. מה, אנחנו לא מכירים את הדלת המסתובבת? <laughs> אבל זה לא רק הפקידים. מה <laughs> עם השרים הממונים עליהם? <laughs> אנחנו רואים שרים ממפלגות שונות ומממשלות שונות. כולם משתפים פעולה עם האוליגרכיה הזאת.